רציתי להראות לכם משהו מגניב שקניתי מעלי אקספרס. זה גם סוללת גיבוי וגם מאוורר נייד. מאוד מאוד חזק, שמים אותו מתחת לחולצה על החגורה ועל המכנס. יש לו כזה אבזה ממתכת. וזה אמור להיות 20,000 מיליאמפר בתור סוללת גיבוי, שזה ממש אחלה. 20,000 מיליאמפר זה בערך 4-5 פעמים טעינה של טלפון. עם סוללה של איזה 5,000 מיליאמפר הטלפון. הוא יחסית כבד. וזה ממש מגניב. יש לו 10 עוצמות של רוח. זה אבזם שאיתו שמים אותו. הוא מגניב. נתראה בסרטון הבא. יאללה ביי.